שלום לכם, שלום לכם, ילדים וילדות, אני יובל המבולבל, אני יובל המבולבל, כל היום שטויות, לא בכוונה בכלל, לה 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 לה, רוץ בין סוסים, רוץ שודר, רוץ בבקר, טוסה בה, טוסה, יום בלה עם פרשני, ובן חיל, רוץ בין סוסים, רוץ שודר, רוץ בבקר, טוסה בה. זהו. יש לך עוד משהו לשיר לנו? את רוצה להגיד משהו למצלמה? לספר על עצמך? שרתי וגם קשקשתי. ואת רוצה לספר איזה יום היום? שני. והיום אנחנו חוגגים? אנחנו חוגגים את מה? את חג פסח. נכון. איפה אנחנו נחגוג? אצל סיגל וגבי והילדים שלהם. נכון. מה קרה בליל הסדר? למה אנחנו חוגגים אותו? מה קרה עם בני ישראל במצרים? לא יודעת. מה? תספרי את הסיפור שסיפרת לי, שלימדו אותך בגן. אני לא יודעת. את יודעת? אמא של עבודת פרך וכל זה, מה שסיפרת לי. וגם עם המכות. נכון. את יודעת איזה מכות? לא, איזה? מכת דם. וואי. כל בני ישראל רצו שמלך, איך קוראים למלך הרעה? פרעה. בני ישראל רצו לחזור בני ישראל רצו ללכת לישראל, ומשה אומר למלך לפרעה שיצא לבני ישראל, והוא אמר לא, והוא שם ובסוף הוא חלץ את האגם לשתיים, ואז כל בני ישראל הלכו לישראל, ומשה ראה את כל החברים של פרעה, והוא סגר על הסוסים ועל המצרים. וואו, ואז הם טבעו? כן. הבנתי. איזה מכות היו חוץ מדם? קינים וצפרדעים. אני לא יודעת כמעט את כל. הבנתי. אוקיי, תודה רבה. בת כמה את? בת 4. יופי, להתראות. להתראות.